המקום הוא אולם חתונות בירושלים, האירוע חתונתם של בני זוג מוכרים מאוד בימין הקיצוני. עשרות חבריהם של החתן והכלה הם גם חברי העצורים הנחקרים בשב"כ בחשד למעורבות ברצח 3 בני משפחת דוואבשה. הם מניפים רובים, אקדחים וסכינים, אחד מהם אף רוקד כשבקבוק תבערה בידו, כאות ניצחון לפיגוע ההצתה שבוצע באמצעות השלכת 2 בקבוקי תבערה. בין היתר יחקרו מי העביר רובים צהליים ואקדחים ברישיון לידי ילדים. כלי הנשק עוברים מיד ליד, גם ילדים אוחזים באקדחים, האווירה לוהט, ריקוד הנקמה והסכינים הופך למיצג מטורף. שימו לב לתמונתו של התינוק עלי דוואבשה שנשרף למוות, מונפת בידי החוגגים, תוך שאחד מהם דוקר עם סכין את תמונתו של הפעוט. והנה שוב הרגע שבו תמונתו של עלי דוואבשה בן 1.5 שנה נדקרת שוב ושוב לצהלות ולשמחת החוגגים. امشي快点上哪里走一些امشي ايوه اخطم ايوه امشي يا بابا علاش ايه امشي يلا ها نفتح الماء بحر ما بتصور يا روح عند الماء يلا علي علشي امشي يلا عطيك المتصور بتصور امشي تقلب علوش بصور كان علوش امشي يا فتح مشي بطل ولا كيف انا اخوك ولا ولا انا اخوك لا